כן רבותיי, אנחנו נדבר היום בעזרת השם יתברך על הניסים הגדולים של עם ישראל שיצאו ממצרים. בזכות מה יצאו ממצרים? אומרת התורה, בזכות דם פסע ודם מילה. הקדוש ברוך הוא ציווה את משה להקריב קורבן פסע, ואז כשהמריחו אותם, כשמשה רבנו הקריב את הקורבן פסע ועם ישראל הריחו את הריח, כתוב יצא ריח מגן עדן ונכנס בתוך הקורבן, והיה ריח מפוצץ. כל מי שמריח אותו אומר למשה רבנו, משה, תן לנו לאכול, תן לנו לאכול מהפסח, תן לנו לטעום מהקורבן. וואו, איזה ריח, אנחנו הולכים להשתגע, הולכים להתעלף, יואו. ואז משה רבנו אומר להם, כל ערל לא יאכל בו. אדם שלא עשה ברית מילה לא יכול לאכול מקורבן פסח. רק מי שמעול, רק מי שעשה ברית יכול לאכול מקורבן פסח. ואז כולם פה יאללה מוכנים לעשות ברית. ואז משה רבנו עשה להם את הברית. אהרון הכהן היה פורה עליהם. יהושע, כמו שכתוב שמה, שיש את המציצה ואת הפניעה, ועם ישראל מלו את עצמם כדי לאכול מקורבן פסח. ולכן כתוב שהתערבבו דם פסח ודם מילה, ודם ברית המילה. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שעם ישראל מלו והיו טהורים והיו קדושים, יכלו לאכול מהקורבן פסח, ובזכות האמונה של עם ישראל שהאמינו בי, הוצאתי אותם ממצרים. זה מה שנאמר, ודרכו את הדם ונתנו את הדם על המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר אתם שם, ועל המשקום אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה אצל יש ומרורים על מצות יאכלו. רבותיי, למה צריך לזרוק את הדם על המשקופים? מה יש במשקופים? אלא המשקופים האלה היו הסמל שכל מי שעובר ליד הדלת רואה את הדם, רואה את הקורבן פסח ששחטו אותו. מי זה היה פסח? זה היה סה, כבשים. הכבשים האלה זה היה האלוהים של המצרים. הם היו משתחווים לאלילים שלהם, לכבשים שלהם. הם היו מכבדים אותם, היו אסור לנגוע בהם, אסור לשחוט, אסור חס וחלילה. והקדוש ברוך הוא מצווה את היהודי, לך ותשחט את הקורבן פסח ותעשה לך קורבנות פסח לכל בשר בחג פסח. ועל מצות ומרורים יאכלו, גם את המצות, גם על מרור ומרורים יאכלו. המצרי רואה את היהודי שרוצה לשחוט את הכבש, הוא בא ואומר, מה? את האלוהים שלי אתה שוחט? בוא, אני ארוג אותך, בוא, לוקח סכין ונשאר ככה תקוע. איי, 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 הוא לא יכול לזוז, הוא לא יכול לזוז. אלוקים תקע אותו, תקע אותו. כל המצרים, מי שבא לנגוע ביהודים, נשאר תקוע ככה. ועם ישראל הולכים, לוקחים את הכבשים, בי"ד בניסן, עד י"ד בניסן 4 ימים, בודקים את הכבשים שאין להם מום. בי"ד בניסן, ערב פסח, שוחטים את הכבשים, צולים אותם על האש. למה? כדי שהריח יעלה למעלה וכל המצרים יריחו שהנה האלוהים שלהם, שהאמינו באלוהים שלהם, נשחט. יש אלוקים אחד, זה הקדוש ברוך הוא. הוא שגאל אותנו ממצרים, והוא שנתן את כל העשר מכות לפרעה, והוא שעתיד לתת לנו את התורה הקדושה בהר סיני אחרי יציאת מצרים. 50 יום אחר כך עם ישראל קיבלו את התורה. רבותיי, מכאן נלמד מוסר השכל. למה שמים את הדם על המשקוף? כל המצרים עוברים, אומרים, מה? הדם של הכבש שלנו, הדם של האלוהים שלנו, שפכתם אותו על המשקוף? אומר, כן, שום גוי לא יכול להיכנס, שום גוי לא מעיז. למה? אלוקים נתן בהם פחד, נתן בהם אימה. אלוקים משנה סדרי בריאה, רבותיי. יש כאן אלוקים, מה אתה מפחד? אתה הולך עם אלוקים, מה יש לך לפחד? ואז הרי הוא גוי רואה את הדם של הכבשים שלו, של האלוהים שלו, על המשקוף. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שאתה יהודי ולא פחדת מהמצרים, ואתה האמנת בי,
וזרקת את, את הצבעים, את הדם של, של הכבד על המשקוף, זה הסגולה. וזה הכוח שלך, שאני אגאל אותך ממצרים, בזכות האמונה שלך בי, אומר הקדוש ברוך הוא. מה רואים כאן רבותיי? שמי שמאמין באלוקים, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, אין לו מה לפחד משום אחד בעולם. כמו שכתוב, תבטח באחד ואל תפחד. אתה בוטח באחד שהוא יחידו של עולם ואין שני לו. אין עוד אחד שברא את העולם. אין עוד אחד שברא את הבן אדם. אין עוד אחד שברא את הגלקסיות, את הכוכבים. אין משהו שטבע, מזלות. כולם הוא שולט על הכל. הוא שולט על כל הגלקסיות. הוא השאיר את העולם בטבע, נכון? אבל הוא שולט על הטבע, שולט על המזלות, שולט על הכוכבים, שולט על הכל. שליטה מלאה! זה מה שאומר. ונתנו את, על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש, דווקא צלי, שהריח יעלה למעלה, וכולם ישתררו, כל המצרים, מה? והרבה מצרים, שרצו גם לאכול, באו והתגיירו, אומרים, אנחנו גם רוצים. בסוף שמו כיפה, הלכו טבלו במקווה, כולם התגיירו, הרבה מצרים התגיירו. ובאו כן לאכול לקורמן פסח. רבותיי, מזה נלמד מוסר השכל. כמה בן אדם כל שהאמונה שלו חזקה, יהודי שם מזוזה על המשקוף. למה הוא שם מזוזה על המשקוף? לזכור את הקדוש ברוך הוא. שהוא עושה לנו ניסים, שהוא בורא את העולם, שהוא משגיח על כל רגע ורגע עלינו, הוא יודע מה קורה לנו, הוא יודע כמה מחלות, כמה אנשים חלו, מי בריא, מי עברי, מי לא עברי, ולמה יש את המחלות? הוא מביא אותם. הקדוש ברוך הוא. למה? כדי שנתקרב אליו, לא לסמוך. יש חיצונים, יש זה, הנה שמעתי היום, אנשים התחסנו פעם שנייה ונדבקו. אנשים לא יודעים כבר מה טוב, אומרים החיסון לא טוב למוטציה, לא טוב לזה, כן טוב, לא טוב. אנשים כבר מבולבלים, אבל מה שכן, דבר אחד, אל תפחד, פתח באחד. אם עשית חיסון, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא ישאיר אותך והקדוש ברוך הוא ירפא אותך. אם לא עשית ואתה לא צריך לעשות, אל תמהר לעשות. מי אמר שזה טוב? תן לקדוש ברוך הוא לפתור את העולם, את הבעיות. והנה אתם רואים אם עושים חיסון וכמה נדבקים ביום, קרוב ל-11,000 היום, רק היום. זכנו השם, שנזכה כולנו לבריאות שלמה ו... אמן. ונזכה כולנו לצאת בעזרת השם מחוזקים. מהקורונה ומהחיסון ומהכל, מהסגר, לצאת מחוזקים. שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, רוצה שהבנים שלו יקראו אליו, שיפנו אליו, ברצון, לפנינו שבשמיים, שישלח לנו את משיח צדקנו ויתעלנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן, חזק וברוך.